אתם מאזינים לדרומי יומי, תוכנית הבידור של הדרום. חברים, שלא תגידו שאנחנו לא דרומי יומי, תוכנית הבידור של הדרום. הפעלנו את הקשרים שלנו. הגענו לקופרמן הפקות, קשת ערוץ 2. ובאופן חד פעמי, ובאופן רשמי ובלעדי, אנחנו הולכים לשוחח עם אחד מהדיירים, אם לא הדייר המעניין ביותר, הצבעוני ביותר בבית האח הגדול. אנחנו הולכים בעוד ממש כמה שניות, ברגע שנקבל אישור מההפקה, לדבר עם יוסי סרור מהאח הגדול. כן. תדליק אותו, תגיד לו שהוא לקיקן. שהוא מה? שהוא לקיקן. למה לקיקן? למה שאני אגיד לו? כמו שעשתה לו ברי סימון, ואז הוא נדלק. הוא נדלק עליה גם? נדלק עליה והוא יצא עליה. יש, קיבלנו? יש? שלום לך יוסי סרור מבית האח הגדול. תרימי קצת, תעשי משהו בבית, הלו. יוסי! נפל עליך נשמה חיים, סמרטטת, מתה עליך, ז'ונגלר של הפסון, נשמה חיים שלי, מה שלומך? מה שלומך איש יוקרתי? התגעגעתי לך נשמה חיים, מתה עליך. כפרה עליך. טוב, תשמע, קודם כל אנחנו חייבים לציין שאנחנו מכירים עוד לפני שנכנסת. סמרטטת, אני סמרטטת שאני שומעת אותך, סמרטטת. טוב, תשמע, רגע, קודם כל אני מתרגש מאוד לדבר איתך, אתה יודע, חוץ מההיכרות שלנו, לפני שנכנסת, אני חייב לומר לך שאני עוקב אחריך יום יום, מכיוון שהפעם באמת יצא שבן אדם שאני מכיר ומאוד אוהב ונמצא בבית האח הגדול, אז אני עוקב אחריך בערוץ 20, אפילו עשיתי מנוי לערוץ 20, ואני חייב לומר לך שאתה דמות כל כך צבעונית. אסור לי לדבר איתך יותר מדי על מה שקורה בחוץ, אבל אתה דמות כל כך צבעונית בבית. תודה נשמה, תודה. קודם כל אני רוצה להגיד לך, כפרה עליך, גם לך וכל המאזינים שלך, נשמה שלי, חיים שלי של דרומי יומי. אני רוצה להגיד לך, חיים שלי, שאני מה זה מבסוט פה בבית, חבל לך על הזמן. כן, האמת שאתה יודע, אתמול ראיתי שאביב, האקס של אביבית, נכנס לבית האח הגדול, ואתה ממש, אתה היית הכי נחמד אליו. אלוהים, איזה ז'ונגלר, איזה פסון, איזה יופי, זה פסון דה לקורסון, חבל לך על הזמן. ז'ונגלר. נראה ליגה לאומית, מדבר מדהים, בחור כפרה עליו, סמרטטת. אני שמתי לב שאתה... בשוואיוויה אומרת את זה. אתה יודע שכולם התחילו לדבר ככה, בשוואיוויה? בשוואיוויה? כפרה עליך, זה שפה. מה זה לא מהיום, אני עם הדבר הזה צריך כמה שנים בשוואיוויה. רגע, יוסי, אין לנו כל כך הרבה זמן לדבר, מכיוון שההפקה לא נתן לנו כל כך הרבה זמן. אני מאוד אשמח שתספר לי איך החוויה בבית, מה קורה שם? תענו, כולם כפרה עליהם, חיים שלי, כולם, אני עוזר פה לכולם, כולם אוהבים אותי, אני אוהב את כולם נשמות. רק אתמול היה פדיחה של הקטע הזה עם החיילים, אלוהים יסלח לי, אני לא סולח לקים הזה. לא סולח לו, לא, ולערן, זה דבר מדהים. לערן? כן, ערן זה, לא, שר, אתה מתכוון, אני מבלבל ביניהם כל הזמן ביחד. נכון, אני לא מבין איך הם ביחד, אם אחד באמת נוגד את האינטרסים של השני, אחד אומר שהוא בעד צבא הגנה לישראל ומדינת ישראל, והשני אחרת. זה משחק, זה בשוואיוויה, כולם פה, כל אחד רוצה לעשות מה שהוא רוצה, ומנסה לעשות איך שהוא רוצה, ולהצליח ולהגיע. כפרה עליך יוסי, אתה מכיר את יוסי חיים שלי, אתה יוני, אתה מכיר אותי שנים. נכון. אתה יודע שאני זה אני, והקהל בבית אוהב את מה שהוא רואה. אתה מבין, הקהל אוהב את מה שהוא רואה, ואין על מה לעשות פדיחות. מי אתה חושב הפייבוריט לקחת את המשחק הזה? כפרה עליו, אני מאוד אוהב את קוטי, נשמה שלי, בחור עם רגש, עם נשמה, בחור עדין. אני מת עליו, אבל אתה יודע איך זה עוד, אני לא יכול לדעת, אני לא יודע מה יקרה, אני יודע מה יהיה היום, מה יהיה מחר, ראית את הוא יצא, כפרה עליו, ועשה פתאום טעות יצא. נכון. אי אפשר לדעת מה יהיה. האמת שהוא נורא התגעגע לבטי, האישה שלו, אין מה לעשות גם בהיריון. וזה כמובן נורמלי, יש לו אישה בהיריון, זה לא פשוט. נכון. כפרה עליך, זה קשה, אני עם שני ילדים, אני יודע מה זה. אני חייב לשאול אותך שאלה, יוסי, אני יודע שאתה בן אדם מאוד אנרגטי וכל כך שמח. איך אתה מסתדר עם הצחוק המעצבן הזה של אביבית? אלוהים יסלח לי, אני לא יושן בלילה. היא, תדע לך, היא כמו חצוצרה באוזן, בקטנה, בשוואיוויה, אבל כמו חצוצרה. בשוואיוויה אבל. איי, מה יהיה בסוף? במי תבחר? ברגב, בערן או באביב? מאיפה? תדע לך, זה כמו גנון פה, אתה לא מאמין. 6
שי חושב שהוא בלפסון דה לקורסון, כל היום בז'ונגלר, נכנס לך פתאום עם חלוק, לא, הוא יחליט מהחלוק עכשיו, הוא צריך לבוא עכשיו עם חולצה מעונבת. אם היית רואה מה הלך פה אתמול בלילה, איזה מבטים היה ביניהם. מה אתה אומר? כפרה עליו אביב החמוד, מה זה חמוד? נשמה, כפרה עליו איזה חמוד. ואני לא מבין מה היא עושה עם השי הזה. אז במי אתה חושב שהיא הולכת לבחור? אני כמעט בטוח שהיא חוזרת לאביב חזרה. אם היא לא לוקחת אותו, אני הולך עליו. חד משמעית. יוסי סרור, מסמנים לי שאנחנו חייבים לסיים מההפקה של קופרמן הפקות. יוני, חיים שלי, אתה בשוואי, אני מת עליך. תודה. יוני, אל תשכח לסמס בשוואי. ברור, ושיהיה בהצלחה, אנחנו אוהבים אותך. נשמה תאורה שלי, להתראות, בהצלחה, נשיקות בבית. ביי, להתראות יוסי. ביי. איזה מלך היוסי סרור הזה, יאללה. רק שלא תגידו שאנחנו לא תוכנית הבידור של הדרום, מהסיבה שאנחנו התוכנית הראשונה שמישהו מבית האח הגדול דיבר איתה בשידור חי. כן! דרומי יומי, כן!